אוקיי. טוב, בעיות מילוליות יהיו אחת משתיים, או בעיות תנועה, או בעיות הספק. 70% לבעיות תנועה, 30% לבעיות הספק, אם אנחנו מסתכלים סטטיסטית. אז תעשו את האימור שלכם. אנחנו נתחיל עם בעיות תנועה. אוקיי, יכול להיות שהרבה מכירים את זה, בסך הכל זה דברים יחסית ישנים, זה הרבה הבנת הנקרא. אני אמליץ על דרך שאני תומך בה לפתרון הדברים האלה, כמובן אתם תעשו מה שאתם מבינים. אני מציע לכם, כל תרגיל כזה נחלק לטבלה של מהירות, זמן, דרך. מהירות נהוג לסמן ב-V, זמן ב-T, דרך ב-X או ב-S, זה לא משנה. מהירות, זמן, דרך. והנוסחה היחידה בחומר הזה זה ש-S שווה V כפול T. כלומר, מהירות כפול זמן שווה דרך. הרעיון בטבלה הזאת יהיה שתמיד שיהיה לכם שניים מתוך השלושה, אתם מייצרים את השלישי. כלומר, נגיד אם יש לכם זה X וזה 3, אז זה כמובן יהיה 3X. בואו נגיד אם זה X וזה 9, אז זה יהיה 9 חלקי X. כלומר, כשיש שניים, תמיד יש את השלישי. אז זה מבחינת איך למלא את הטבלה. כמובן, אנחנו נעשה הרבה דוגמאות. מבחינת איך לגשת לתרגיל, ושוב, אני ככה אעשה את זה איתכם פה, אני מציע לקרוא את התרגיל 3 פעמים. פעם ראשונה לקרוא אותו רק שתבינו גס על מה מדובר, שמדובר על רכבות ולא על חיילים, שמדובר על טנקים ולא על מטוסים. שלב שני זה לקרוא את התרגיל ולעשות איזושהי סכמה, נגיד רכב יצא מ-A, יצא מ-B, נגיד כאן היה מפגש, הוא המשיך מפה, המשיך מפה. לראות מה קורה בצורה סכמטית, לא צריך להכניס פה אפילו מספרים. מי שרוצה לראות מספרים מקסימום, שווה לראות את הדרכים, כי בדרך כלל הדרכים משחקים את המשוואות עליהן. כמובן לתרגל את זה. שלב שלישי לקרוא את התרגיל ולמלא את הטבלה. אז עוד פעם, שלב ראשון רק סתם לקרוא, שלב שני לקרוא ולעשות איזה משהו כזה, שלב שלישי למלא את הטבלה. ככה אני מציע לגשת לתרגילים האלה. נעשה הרבה דוגמאות, נתחיל מרמה יחסית בסיסית, נעלה את הרמה, כמובן עד רמת בגרות היום אין סיבה, זה לא... אנחנו לא נשאר ברמות 80 קמ"ש כפול 3 שעות זה 240 קילומטר, אלא קצת יותר מזה. טוב, אז אני, זה מהספר הזה, אני אקח ככה הרבה דוגמאות. לקראת הסוף אפילו ננסה לקחת מרמה של בגרות, שתראו פחות או יותר את הרמה שמחכה לכם. אז אני מתחיל. דוגמאות. מי שאוהב את זה, זה נטו הבנת, זה הרבה הבנת הנקרא, אז מי שלא אוהב את זה, בוחר סדרות. והסתברות. מי שלא כן, יהיה לכם סדרות, זה והסתברות. שתיים מתוך שלוש. בעיה מבחינה הזאת, הפרק הזאת. מי שלא אוהב הבנת הנקרא קצת בהסתברות, וזה יש קצת הבנת הנקרא. טוב, מי שאוהב המון טכניקה, גם בעיה, כי פה זה יותר הבנת הנקרא, פחות טכניקה. בקיצור, יאללה. אז אני עושה מה שאמרתי איתכם. פעם אחת, אני לא אכתיב, בסוף אולי אני אכתיב איזה משהו. אני מקריא שלוש פעמים את זה. שני הולכי רגל יצאו באותו זמן, הלכו זה לקראת זה משני מקומות, שהמרחק ביניהם 28 קילומטר, ונפגשו אחרי 4 שעות. הולך הרגל הראשון עבר 8 קילומטר בזמן הקטן בשעה, מזה שההולך הרגל השני עבר 9 קילומטר. לא חשוב אם הבנתם, לא, אני גם לא עקבתי ב-100%, כי קצת צחקת וקצת זה, אבל אני יודע שהיה שם משהו עם הולכי רגל, זה מספיק טוב. התחברתי להולכי רגל. הרעיון עכשיו בקריאה השנייה, החוכמה תהיה שאת רוב הסיפור תבינו מהציור הזה. זה המטרה של הקריאה. אז בואו, אני מקריא עוד פעם. שני הולכי רגל יצאו באותו זמן, זה לקראת זה, ממקומות שונים. בואו נחליט שהוא הלך א' מפה, הולך רגל ב' הלך מפה, שהמרחק ביניהם 28 קילומטר, 28 קילומטר, והם נפגשו אחרי 4 שעות. אל תעשו מפגש בדיוק באמצע, זה יכול להטעות אתכם. נגיד פה, מפגש. הוא עשה עד לפה, הוא עשה עד לפה. נגיד ככה נעשה. זה היה הסיטואציה הראשונה שדיברו עליה פה. כבר מבינים מה בערך הולך וקרה פה. את הארבע שעות אין טעם להכניס פה. זה כבר בטבלה את הפרטים. רק את ה... להבין מה קורה בכלל בתרגיל. הלאה.
הולך הרגל עבר 8 קילומטר בזמן הקטן בשעה מהזמן שהולך הרגל עבר 9 קילומטר. זה אני אפילו לא יודע אם הייתי עושה פה, זה איזושהי סיטואציה מאוד מאוד ספציפית, מה קורה כשהוא עושה ככה ומה קורה כשהוא עושה ככה. זה ממש אפשר לשים בטבלה, אפילו אין לי צורך בזה. פעם שלישית, בואו נקרא את זה. אז כבר אני יודע שמדובר פה על איזה 2 מקרים. מקרה זה הולך א' והולך ב', מן הסתם עד המפגש, ואחרי זה סיפרו לי עוד איזה סיפור קטן, עוד פעם על הולך א' והולך ב', איזה סיפור נוסף שנמלא אותו. אז אני מקריא מההתחלה. 2 הולכי רגל יצאו באותו זמן, זה לקראת זה, משני מקומות שהמרחק ביניהם 28 קילומטר, ונפגשו אחרי 4 שעות. יפה, אז ברור שארבע שעות כל אחד הלך. המלצה שלי, המלצה שוב, ב-90% מהמקרים היא בסדר, תנסו שהמהירויות יהיו המשתנים שלכם. בואו נחליט שהמהירות שלו זה X, המהירות שלו זה Y, אין שום בעיה גם שדברים אחרים יהיו נעלמים. אני ממליץ לכם לעבוד ככה. כמובן, אם המהירויות נתונות, אז מן הסתם משתנה יהיה אחר. אוקיי, אז פה אומרים לי במפורש שהוא הלך 4 שעות, הוא הלך 4 שעות, אז הוא עשה 4X, והוא עשה 4Y. את המשוואה אחרי זה נכתוב אמת. וזה, ה-4X אני רואה את זה, פה הוא עשה את זה, ה-4Y הוא עשה את זה. עכשיו סיפור לא קשור לעסק הזה. הולך הרגל הראשון עבר 8 קילומטר, בואו נעצור פה. הולך הרגל הראשון הרי עושה X. מדברים איתי על הזמן שהוא עשה 8 קילומטר, אז הזמן הזה יהיה 8 חלקי X. הולך הרגל השני, אמרנו, המהירות שלו זה Y. ומדברים על הזמן שהוא עשה 9 קילומטר. אז הוא עושה 9 קילומטר. אז הזמן שהוא עשה את זה, זה 9 חלקי Y. דרך אגב, אני אכתוב לכם את העמודים, מי שירצה אחרי זה בשיעורי בית, אולי זה יהיה חופף. זה עמוד 25, תרגיל 4. נכתוב לכם על כל אחד. אז בואו נראה מה אומרים לי עוד פעם. אומרים לי שאני מן הסתם יצרתי 2 משוואות, שני נעלמים, אני צריך 2 משוואות. משוואה ראשונה, אז מה שאתה אמרת? 4X ועוד 4Y שווה 28. המרחק הזה ועוד המרחק הזה אני רואה בציור שהוא 28. ופה אומרים לי איזשהו סיפור שגם אומרים לי משהו על הקשר ביניהם. הולך הרגל שעשה 8, הולך הרגל הראשון עבר 8 קילומטר בזמן הקטן בשעה מזה. זה קטן בשעה מזה. אז כדי ליצור משוואה, נוסיף לו שעה. אוקיי, וזה 2 משוואות עם 2 נעלמים. בואו נסכם ככה. אם יהיו משוואות מעניינות, יש פה כמה, אני אפתור, רמה כזאת אני לא פותר. לבודד ולהציב, אתם צריכים לדעת לעשות את זה. אז פותרים, מוצאים את X, מוצאים את Y, בתרגיל הזה נדמה לי ביקשו את X ואת Y, בואו נראה. מצא את המהירויות של כל אחד. טיפ קטן לגבי שיעורי הבית, אם מי שרוצה. אם אין לכם כוח לפתור את המשוואות ואתם מרגישים מאוד מאוד בטוחים עם עצמכם באלגברה, 5, 16 ו-24. הם קיבלו פה 16 ו-24. אני לא יודע מי זה מי. אתה יכול להציב ולראות מה. לפי הסדר שהם אומרים כאן. תגיד, איזה זה? 5? סליחה, זה לא הגיוני, כי 16 ו-24 לא מקיים את זה. 4 ו-3. אני גם לא יודע מי זה מי. ניסוי ותהיה, פעם אחת תנסו ככה, פעם ככה, אני באמת לא יודע. אבל איך אתם יכולים לבדוק את עצמכם בדיוק? פשוט להציב. אם זה מקיים גם את זה וגם את זה, אז המשוואות טובות. אין טעם להתעסק איתם אם זה ברמת משוואות פשוטות. אני אחסוך לכם עבודה בבית, מי שבכל זאת רוצה לפתור, שיפתור. אז זהו, זה היה התרגיל הראשון. הלאה, נקסט. אוקיי, אז 2, זה יהיה מעמוד 26, תרגיל, איפה החנוכה הזאת? 10. אז אני מקריא עוד פעם 3 פעמים. קבוצת חיילים יצאה למסע שאורכו 90 קילומטר במהירות קבועה בהתאם לתכנון. לאחר שעברה 2/3 מהדרך התעייפו החיילים ולכן הקבוצה הקטינה את מהירותה ב-1 קמ"ש. כתוצאה מכך הקבוצה הגיעה ליעדה שעה מאוחר יותר. אוקיי, אז מדובר על חיילים, לא מדובר על מפגש של הולכי רגל. אז הנה התחלה נקרא. שוב, אני עושה לי קו כזה, אני רוצה לראות מה הולך לקרות. קבוצת חיילים יצאה למסע שאורכו 90 קילומטר, אז הכל זה פה 90, היא יצאה. לאחר שעברה 2/3 מהדרך,
שני שליש מהדרך אני אפילו יודע לחשב את זה, זה 60. 60. 60. אז לאחר שעברה שני שליש מהדרך, קרה משהו. איפה מה שקרה? הם התעלפו, הם המשיכו ללכת, אבל במהירות קטנה באחד כמש מהמהירות הקודמת, ולכן הגיעו ליעד מאוחר יותר. אז הם המשיכו והגיעו ליעד, זה כמובן 30 קילומטר. אוקיי, אז אני רואה פה סיטואציה כבר. הם הלכו מפה לפה, אחרי זה מפה לפה, במקום ללכת ישירות מפה לפה במהירות אחת. אז כבר אני מבין שיש לי בטבלה הזאת קטגוריות של תכנון ובפועל. בתכנון הם היו אמורים לעשות את הכל דוך, בפועל הם עשו את זה בשני שלבים. אז בואו נתחיל לבנות את זה. אז אני מקריא עוד פעם. קבוצת חיילים יצאה למסע שאורכו 90 קילומטר במהירות קבועה בהתאם לתכנון. אוקיי, אז בואו נחליט שהמהירות הקבועה הזאת הייתה X, אז מה התכנון היה כמובן לעשות? 90. אז הזמן המתוכנן? ממשיך, בפועל קרה משהו אחר. אז בפועל יש לי שני שלבים. שני שליש מהדרך, לאחר שני שליש מהדרך הם התעייפו. אז אני מסיק מזה שאת השני שליש מהדרך הם הלכו במהירות המתוכננת. מהירות X, 60, 60 חלקי X. מה קרה אחר כך? הם הקטינו את המהירות באחד כמש. אז זה X פחות 1, 30, כי נשאר להם ללכת 30. הנה, מילאתי את הטבלה. עכשיו יגידו לי איזשהו משהו שאני מקשר את המשוואות האלה. אז מה אומרים לי? כתוצאה מכך הגיעה הקבוצה ליעד שעה אחרי התכנון. זה התכנון, וזה הזמן סך הכל שלקח להם כשהם עשו בפועל. וזה לקח להם שעה יותר. אז מה תהיה המשוואה אם זה שעה יותר? מי ועוד אחד? 90 חלקי X. זה ועוד אחד, כי זה הגדול. אז 90 חלקי X ועוד אחד שווה 60 חלקי X ועוד 30 חלקי X פחות אחד. זאת המשוואה, שלוש נקודות, מוצאים את X. אני חושב שגם פה שאלו על X. אני אגנוב את התשובות פה פעם, התשובה שיהיה משהו מעניין. 6. אפשר לבדוק 90 חלקי 6 זה 15 ועוד 1 16, 10. 30 חלקי 5. כן, זה 16. נכון, בסדר. אוקיי, אז הלאה. אז עשינו מה, אני עושה לכם ככה מכל סוג כדי שנתחיל להתקדם לדברים הרציניים. 3. הלאה. שתי ספינות יצאו מאותה נקודה באותו זמן ושטו אחת צפונה והשנייה מערבה. אחרי 15 דקות הספינה ששטה צפונה הייתה מרוחקת מנקודת המוצא ב-1.5 קילומטר יותר מאשר הספינה ששטה מערבה. אחרי עוד 25 דקות המרחק בין הספינות היה 20. מצא את מהירויות הספינות. אוקיי? אז מדובר על ספינות ולא על חיילים. מההתחלה. שתי ספינות יוצאות מאותה נקודה. רגע, זה סליחה, אמרתי לכם שאני אכתוב לזה. עמוד 27, תרגיל 15. שתי ספינות, לא, זה היה תרגיל... מה, זה יכול 15 ו-16 זאת? כמעט אותו מילה במילה. אז זה 16 היה. איפה קראתי באמת? טוב, כן, 16. אוקיי, בואו נעשה את זה פה. אחת יוצאת צפונה, בואו נחליט שזה הצפון, ומערב, בואו נחליט שזה פה. אז שתי ספינות יצאו מאותה נקודה באותו זמן ושעתו, אחת צפונה ואחת מערבה. אז בואו נחליט שזאת ספינה א' וספינה ב', זאת הולכת צפונה, זאת הולכת מערבה. אחרי 15 דקות, בואו נחליט שהיא הגיעה לפה, והיא הגיעה לפה. אחרי 15 דקות. אומרים לי, אחרי 15 דקות, זאת ששעתה צפונה הייתה מרוחקת מנקודת המוצא ב-1.5 קילומטר יותר מאשר זאת מנקודת המוצא. נכניס את זה אחר כך לטבלה, אבל מדברים פה משהו על המרחקים. אחרי עוד 25 דקות, מן הסתם, היא המשיכה הגיעה לפה, היא המשיכה הגיעה לפה, אחרי עוד 25 דקות, המרחק בין הספינות היה 20. אז מה רוצים שנעשה? אלכסון, 20. כבר כנראה התרגיל הזה צועק לכיוון פיתגורס משהו. אוקיי? אז הבנתי פחות או יותר מה מדובר. היא ממשיכה לנסוע,
ומספרים איזה סיפור על המרחקים. בואו נרים את זה לתוך טבלה. מה אמרו על ה-20? המרחק בין הספינות הוא 20. אז גם פה מדברים איתי עוד פעם על שני מקרים, אחרי 15 דקות ועוד 25 דקות. אז בואו נדבר על הקטגוריה הראשונה, א', ב', זה אחרי 15 דקות, וא', ב' שני, זה עניין שרירותי שלי, כדאי לעשות את זה במקום אחרי 20, עוד 25 דקות, סך הכל 40 דקות. כי לא משנים מהירות. נכון, אז אין טעם לפצל, כאילו נסתכל על זה מפה לפה. אז בואו נתחיל מההתחלה לקרוא. שתי ספינות יצאו, אחת צפונה ואחת מערבה. אז בואו נחליט שהמהירות שלה זה X, המהירות שלה זה Y, אפשר גם לכתוב את זה כבר פה כי המהירויות לא משתנות. אז בואו נראה מה הם כותבים. אחרי 15 דקות היה משהו סיפור עם המרחק, כבר נקרא. 15 דקות עכשיו זה עניין שלכם. אין לי בעיה שתעבדו בדקות, אין לי בעיה שתעבדו בשעות, רק תהיו עקביים. אין פה שום מניעה לעבוד בדקות. בואו נעבוד בדקות. אז אם זה 15, זה 15x, ואם זה 15, זה 15y, אז זה 15x בציור, וזה 15y. ומה אומרים לי? אומרים לי שזאת ששטה צפונה הייתה מרוחקת ב-1.5 יותר מנקודת המוצא מאשר זאת מנקודת המוצא. זה איזשהו משהו לגבי משוואה ביניהם. נשאיר את זה לסוף, נכתוב אחר כך. אומרים לי אחרי עוד 25 דקות, אז במקום לעשות עוד 25 דקות, בואו נחליט שכל אחת הייתה בדרך 40 דקות. אז היא עשתה 40x והיא עשתה 40y. כל זה זה 40x, כל זה זה 40y, ואני רואה כבר מהציור איזה משוואה אני יכול לייצר. אז בואו עכשיו נעשה את המשוואות. אז עוד פעם, משוואה ראשונה אומרים שזאת שנסעה צפונה עד לפה הייתה ב-1.5 קילומטר יותר מאשר זאת. בקודם אמרת פי נראה. ב. אז 15x זה הגדול ב-1.5 מפה. אז מה אני אעשה? לתת ל-y. אני אתן ל-o. 15y ועוד 1.5. מה המשוואה השנייה? 40x בריבוע ועוד 40y בריבוע שווה 20 בריבוע. פותרים, גם פה אין איזה משהו מיוחד, מבודדים ומציבים. טיפ קטן גם, טיפ, או נשים לב, בואו נקרא לזה במקרה הזה. התשובות, אני לא יודע באיזה יחידות הן נתונות. אוקיי, התשובות נתונות בקמ"ש. אז אם הם בקמ"ש, אנחנו לא נקבל אותם בקמ"ש, אנחנו נקבל אותם בקילומטר לדקה. זה מחלק ב-3.6. לא, זה פיזיקה, אנחנו עושים ממטר לשנייה. אז זה רק מקילומטר לדקה לקילומטר בשעה. זה משהו עם 60. לא, צריך להגדיל, צריך להקטין, כי החלק ל-60. להכפיל. צריך להקטין, קילומטר לדקה זה גדול, צריך להקטין אותו בשביל קילומטר לשעה. אתה מחלק ב-60. אני מסתכל על המספר שיוצא בסוף, שהוא יוצא באמת יותר קטן. אוקיי, אם הם קיבלו 18 קמ"ש, והם קיבלו 16 קמ"ש, מה אנחנו אמורים לקבל? זה לא קשור לשעה, שם זה מטר לשעה. אז מקילומטר לשעה, אז כמה זה יהיה בדקה? אז כמה זה? נשארנו בקילומטר, אז אין היגיון בתשובה הזאת. כלומר, במקום להכפיל, זה גם ניסוי בתהייה קטנה. אז תחלקו בדיוק. אז זה 18 חלקי 60. לא, אנחנו נשארים בקילומטר, אבל בדקה הוא יעשה מעט קילומטר. לא יכול להיות שהוא עושה 1,000 קילומטר בדקה. אז אלה התשובות שלי כעבור לבוא כאן. ואז אפשר להציב ולבדוק שזה עובד. מי שלא רוצה את הסיבוך הזה, שיעבוד פה עם רבע, רבע, שני שליש, שני שליש, ולא יהיה לו את המצב הזה. אבל להיות מודע לזה. טוב. אז עשינו אחד כזה. כן, אנחנו נתפשים. כמו שעשינו מזה, עשינו מזה.
אוקיי, עוד רעיון אחד, ואז אנחנו מתחילים לתרגילי סיכום, מתחילים לעוף עליהם. אז הרעיון האחרון זה עמוד 4. עמוד 28, תרגיל... 20. אוקיי, אז אני מקריא. מהירותה של ספינה טעונה במים עומדים היא 20 קמ"ש, ומהירותה כשהיא ריקה במים עומדים היא 30 קמ"ש. הספינה כשהיא טעונה שטה במעלה הנהר נגד הזרם 80 קילומטר, ואחר כך בחזרה כשהיא ריקה. משך הנסיעה הלוך וחזור כולל 2 שעות של פריקה ו-12 שעות. מה מהירות הזרם? אוקיי, אז מדובר פה על ספינה בתוך מים ולא על, לא יודע. אוקיי. אז בואו נעשה אותו. מספרים לי איזשהו סיפור פה על משהו עם הזרם, נגד הזרם, בואו נחליט שהזרם שלנו הוא לכאן ונתחיל לבנות את התרגיל. מהירותה של ספינה במים עומדים 20 קמ"ש ומהירותה כשהיא ריקה 30 קמ"ש. נכניס את זה אחר כך לטבלה. הספינה כשהיא טעונה שטה במעלה הנהר נגד הזרם, אז בואו נגיד הספינה מתחילה פה, שטה נגד הזרם, מגיעה לפה 80 קילומטר. אחר כך היא חוזרת ריקה, כלומר היא עושה את זה. שוב, זה נכון מה שאתה אומר על השעתיים, זה נכניס לטבלה, אבל אני רוצה לראות מה בכלל מה היא עשתה. היא נסעה לפה תאונה, נכון שהיא פרקה אחרי זה אומרים לי את זה, וחזרה לפה ריקה. וכל זה לקח לו 12 שעות, כולל שעתיים פריקה. אוקיי, אז הבנתי כבר מה קורה פה. אז בואו נתחיל למלא את הטבלה. אז יש פה בסך הכל שני מקרים. יש פה הלוך וחזור. ויש פה איזשהו משחק קטן, שוב אני בבגרויות באמת נדיר, לא כל כך ראיתי בשנים בכלל האחרונות כאלה משחקים, אבל בואו שיהיה לנו. בואו נחליט שמהירות הזרם זה X. כשאני שט נגד כיוון הזרם, הוא מפריע לי במהירות. כשאני שט עם כיוון הזרם, הוא עוזר למהירות שלי. אז צריך להתחשב בזה. אז בואו נעשה את זה עוד פעם, אני מקריא. מהירות ספינה טעונה במים עומדים היא 20 קמ"ש. אז אם המהירות שלה כשהיא טעונה היא 20 קמ"ש, והנה נגד הזרם, אז המהירות שלה תהיה 20 מינוס X. וכמה מרחק היא מן הסתם עשתה פה? היא עשתה 80. אז הזמן היה זה. בחזור אומרים לנו, מהירותה כשהיא ריקה היא 30 קמ"ש. אז אם היא ריקה, היא חוזרת הרי ריקה, אבל הזרם עוד עוזר לה. וכמה מרחק היא עושה? ברור שהיא עושה גם את ה-80. רגע, למה מחליטים את הזרם? כי הזרם עוזר או מפריע? זה כמו מדרגות נאות, עכשיו שאת עולה בסופר. בקניון, סליחה, את לא הולכת לסופר. לקניון, נעשה לך הדמיה. יש כזה איך... אוקיי, משך הזמן, הלוך וחזור, כולל שעתיים פריקה הוא 12 שעות. משך הזמן, הלוך וחזור, פלוס שעתיים פריקה, אז מה אנחנו נכתוב? זה ועוד זה שווה זה ועוד 2 שווה 12, נכון שזה כמו לכתוב שווה 10. אוקיי, גם פה אין איזה משהו מיוחד מבחינת הזה, הפתרון. בואו נראה שהתשובה בסדר. 20 X אמור לצאת 10, 8 ועוד 2, כן זה עובד. טוב, אז מבחינת רעיונות זה המשחקים הבסיסיים, עם פיתגורסים, לחלק חלק לחלקים, חלק ראשון, חלק שני, וכמובן מפגשים. כל מה שמעבר לזה, זה המון הבנת הנקרא, יכול להיות שיהיה לכם שלושה נעלמים, יכול להיות שיהיה לכם משוואות ברמה יותר גבוהה. בואו נעשה קצת פשוט, תראו מה מחכים. נגבה ממטוש, כי עכשיו אנחנו עולים רמה, נכון? ככה זה צריך להיות. אוקיי, אז אני... זה כבר עובדות? זה די ברמה של בגרות, אני אבחר לכם דברים טובים. יש את זה עם המונית, יש את זה, יש פה דברים ממש טובים. עם המונית, אחד הדברים המפורסמים. זה עם המונית, אחד המפורסמים, אני אתפוס לכם אותו גם. אוקיי.
רגע, אז בואו נתפוס את החזקים. כל יום לפני השינה אני פותח פני גורם אוקיי, תרגיל יפה, דווקא הוא תרגיל בלי פתרון. זה תרגיל אז 5, עמוד 36. תרגיל חזק הוא היה בבגרות, נגיד הרעיון הזה לפחות, שווה לעשות. שוב, אני אבחר לכם את הטובים. אני מקריא. המרחק מ-A ל-B הוא 20 קילומטר. הולך רגל יצא מ-A לכיוון B, שעה אחריו יצא הולך רגל מ-B ל-A, הם נפגשו והמשיכו בדרכם. הולך הרגל שיצא מ-A הגיע ל-B 6 שעות אחרי הפגישה, והולך הרגל שיצא מ-B והגיע ל-A, שיצא מ-B הגיע ל-A שעתיים אחרי הפגישה. מה המהירויות שלהם? אוקיי, אז שוב, מדובר פה על איזשהו סיפור של מפגשים וממשיכים. בואו נקרא את זה ונכניס פה. החוכמה היא מפה לראות פחות או יותר עוד פעם מה קרה. אז בואו נתחיל מההתחלה. המרחק בין A ל-B הוא 20 קילומטר. חבל שהבחינה לא נגמרת במצב בשלב כזה. כולם היו מתקבלים לרפואה, זה לא היה עובד. אוקיי. הולך רגל אחד יצא מ-A לכיוון B. אז בואו נכתוב, הולך א' יצא מ-A ל-B. שעה אחר כך, ושוב את הזמנים, וזה נשים בטבלה. שעה אחר כך יצא הולך רגל מ-B ל-A. אז הולך ב' יצא מ-B ל-A. מן הסתם הם נפגשו והמשיכו בדרכם. בואו נחליט שהמפגש הוא פה. מפגש. אז הוא הלך ככה עד המפגש, הוא הלך ככה עד המפגש. אז אני רואה איך פחות או יותר מה קורה. אחרי זה מספרים לי עוד סיפור. הולך הרגל שיצא מ-A, הגיע ל-B 6 שעות אחרי המפגש. כלומר, האלף הזה, בואו נמשיך אותו פה, מספרים לי שהוא עשה עוד את הדבר הזה, והולך הרגל שיצא מ-B, הגיע ל-A שעתיים אחרי המפגש. אז הולך B, ב' עשה את זה. אז זהו, זה הסיטואציה. יצאו, נפגשו עם איזה דילי שם של שעה, נכניס את זה לטבלה אחר כך. הוא המשיך, הגיע אחרי 6 שעות, הוא המשיך, הגיע אחרי שעתיים. תרגיל יפה, גם באלגברה שלו הוא יפה בסוף, זה ממש היה בבגרות התרגיל הזה. אז בואו נבנה את זה. אוקיי, הקטגוריות די ברורות פה. עד המפגש ואחרי המפגש. אז בואו נעשה עד המפגש, אחרי המפגש. וכמובן ניתן למהירויות, בואו נחליט שהמהירות זה א' וזה ב', x, y, א' וב'. די טריוויאלי להשאיר את המהירויות קבועות, כי הם לא השתנו. יש פה בעיה. בואו נבין מה הבעיה. מה אני יכול להגיד עד המפגש? יש לי מושג מה הזמן? הוא יצא בדילי שעה, אבל אין לי מושג מה הזמן. יש לי מושג מה המרחק? גם לא. גם לא. כלומר, אני תקוע פה באיזשהו מקום למלא בכלל את הטבלה. שתי אפשרויות. אפשרות אחת, אם אתם ממש נתקעים אז עושים אותה, פשוט זורקים, עוד נעלם, z ו-20 מינוס z. זה בסדר. זה כנראה יסתדר. בתרגיל הספציפי הזה לא צריך, והטריק היה יפה פה. מי יודע מה היה הטריק? מישהו יש לו רעיון? נחלק את זה ל... לא, החלוקה היא טובה. להתחיל את התרגיל הזה דווקא מהסוף שלו. מהסוף. אז אני מקריא לכם, עוד פעם. הולך הרגל שיצא מ-A, הגיע ל-B 6 שעות אחרי המפגש. בוא, אני מתחיל למלא את הטבלה דווקא מפה. אחרי המפגש, זה זה. הולך הרגל שיצא מ-A, זה שוב, זה ה-א' וזה ה-ב', כן? לקח לו את הקטע הזה 6 שעות. אז זה 6 שעות, זה פשוט זה. ואז המרחק יהיה 6x. והולך הרגל שיצא מ-B, הגיע שעתיים אחרי המפגש. אז הוא שעתיים. בואו נכתוב רגע את ה-6x הזה פה. זה 6x, וזה 2y, ועכשיו אני יכול למלא את זה, זה מה שהיה יפה בתרגיל הזה. ללכת מהסוף שלו. אז מה יהיה א' עד המפגש? 2y, לא צריך 20 מינוס 6x זה גם נכון, אבל יותר קצר להגיד 2y. אז זה 2y חלקי x. למה 2y? מפה לפה זה 2y. לא מסתדר? בסדר. נחזור או משהו? בסדר. אז
בוא תגיד לי מה עשה ב' עד המפגש מפה לפה. 6x. 6x, כי זה מה שא' עשה אחר כך, זה מה שב' עשה 6x. אז זה 6x חלקי y. הנה מילאתי את הטבלה. אז עכשיו נקריא עוד פעם רק בשביל ליצור את המשוואה. יש משהו שאפילו אני לא צריך להקריא, רואים את זה בציור. אז מה המשוואה מיידית ראשונה? 2y ועוד 6x. נכון, 2y ועוד 6x שווה 20, זה רואים. ואני מקריא לכם עוד פעם את החלק הראשון, כי לא התייחסנו לדילי הזה בזמן. הולך ב' יצא שעה אחרי א', אני עד המפגש. אם הוא יצא שעה אחרי א', מי היה יותר גדול? מי היה יותר זמן בדרך? א' היה יותר זמן בדרך. אז איך נייצר משוואה? 2y חלקי x שווה 6x חלקי y ועוד אחד. תמיד לקטן אתם תוסיפו. אוקיי? אז אם הוא היה יותר זמן, לזה נוסיף שעה. אוקיי, אלה המשוואות, כן לפתור אותם, כי יש פה משהו מאוד מאוד יפה באלגברה. תראו, ברור שאפשר לבודד ולהציב, זה טריוויאלי, זה לא בשביל זה אני עושה את התרגיל הזה. יש משהו שמאוד מאוד כדאי, אוהבים את זה בבגרויות, יש את זה הרבה פעמים. תסתכלו, המשוואה הראשונה היא די טריוויאלית, רק בואו נצמצם אותה. זה y ועוד 3x שווה 10. המשוואה השנייה, יש בה מבנה מאוד מיוחד שחוזר על עצמו בהרבה בחינות. זה זה. בדיוק. לעשות t זה y חלקי x וזה 1 חלקי t. כלומר, אני אכתוב 2t שווה 1 חלקי t ועוד 1. בסוגריים t שווה y חלקי x. טריק מאוד מאוד מוכר, הוא קופץ לעין שאתם רואים את ההפכים האלה. כשאתם עושים את זה, התרגיל הופך להיות נורא נורא פשוט באלגברה שלו. יכול להיות שפה הייתם יוצאים מזה גם כך, גם בלי זה, אבל לא תמיד תצאו מזה. מאוד מאוד פשוט, כי תשימו לב... מה עם השש? זה כאילו לא אחד... שש, לא התחקתי, נכון, צודק, שש כפול אחד, תוקייתי, ברור. זה משוואה שפשוט היא פתירה, ללא קשר למשוואה הזאת, בואו נפתור אותה. אז נקבל שני T בריבוע, שווה שש ועוד T. מוד 5-3 שמישהו יעשה. שתיים ומינוס אחד וחצי. אוקיי, שלילי, ברור שזה לא רלוונטי בתרגיל כזה, זמן לא יהיה שלילי. אז t שווה 2. כלומר, המשוואות שלי הופכות להיות עכשיו y ועוד 3x שווה 10, ו-2 שווה y חלקי x, או y שווה 2x, זה אותו דבר. ולפתור משוואות כאלה זה באמת קשקוש כבר. זה ברמה הכי נמוכה שיש. הטריק הזה, שיקפוץ לכם שאתם רואים את ה-y חלקי x הזה. בסדר? אז זה כבר מפה, x יוצא פה 2, נכון? ו-y יוצא 4. וככה נגמר התרגיל, זהו? תלוי מה שאלו. הם יכולים לשאול מה הזמן, מה זה, שאלו מה המהירות של כל אחד. אז בתרגיל הזה, כן, זה נגמר. כי המהירות שלו זה 2. הנה המונית. מחכה עוד טיפולת עם המונית, נעשה עוד אחד לפני המונית. גם זה חזק, יאללה בוא נעשה. אז אנחנו בשש, עמוד 97, סליחה, עמוד 41-97. נעשה את המונית, נעשה את המונית, לא לדאוג. מונית זה קריאה. עוד פעם, המשוואה ברמה מאוד נמוכה, הפתרון האלגברי הוא בעייתי, הוא פשוט, להגיע למשוואה זה סיוט שם. אוקיי. אבל עוד פעם, זה ממש צריך ללמוד איך לעבוד עם הדברים האלה. זה מי שלא יעשה את זה לא יצליח, נגיד, את תרגיל המונית. זה פשוט לא יצליח, לא ילך. אוקיי. תרגיל המונית, חביבי, זה סתם ככה. אני אגיד לך, אני פשוט... את התרגיל הזה כבר חופר לבתי מלפעמים. טוב. שני אנשים יצאו באותו זמן והלכו זה לקראת זה, אחד מ-A והשני מ-B. הם נפגשו במרחק 60 מטר מ-B, המשיכו כל אחד בדרכו, והגיעו הראשון ל-B והשני ל-A. מיד בהגיעם הם חזרו למקומות המוצא שלהם ושוב נפגשו 30 מטר מ-A.
תרגיל גם ברמת המונית כמעט אפשר להגיד, מזק המונית, כי יש פה המון משחק פה. כמונית או לעשות את הקטע של הסופר עם המדרגות הנאות. לא קיבלת את ההדגמה עד הסוף. טוב. אז בוא נעשה. זה הקטע שאתה עושה עכשיו. עכשיו. שני אנשים יצאו באותו זמן והלכו זה לקראת זה, אחד מ-A ואחד מ-B. אוקיי. אז בוא נחליט שזה A, זה B, בוא נחליט שזה, בוא נעשה את זה פה למטה, זה, יש פה הרבה משחק כזה, שיהיה לנו, תשאירו ככה כמה שוקות לעשות את זה. זה א' וזה ב'. הם נפגשו במרחק 60 מטר מ-B. אז מפגש ראשון, מפגש ראשון, הוא עשה עד לפה, הוא עשה עד לפה, ואני יודע שזה 60 מטר, לא חשוב היחידות. זה 60 מטר. בוא נמשיך. הם המשיכו כל אחד בדרכו והגיעו הראשון ל-B והשני ל-A. אז א' המשיך, אז אני ממשיך אותו, הוא הגיע לפה, וב' המשיך, הוא הגיע לפה. זה כאילו הא' שהמשיך והב' שהמשיך. ולא סיפרו לי שום דבר על הזמנים. לא אמרו לי שהם הגיעו בו זמנית או משהו כזה. מיד בהגיעם הם הסתובבו, הם חזרו למקומות המוצא ונפגשו שנית 30 מטר מ-A. כלומר, א' חזר, שוב א' חזר, ב' חזר גם, וזה המפגש השני, מפגש שני, 30 מטר מ-A, זה 30. זה צריך ללמוד לעשות, זה דבר נורא נורא חשוב, בלי זה שוב, אין סיכוי פשוט להיכנס לתרגיל הזה, פשוט חבל על הזמן שלכם. ואתם נדרשים לרמה הזאת, זה רמות של בגרות אחד לאחד, כן? לגמרי. טוב, אז מה עוד אמרו לנו? זהו, זה הנתונים. השאלה בסופו שהיא אומרת למצוא את המרחק מ-A ל-B. בואו נמלא טבלה ונראה איך אנחנו עושים את זה. BTS. טוב, אז בואו נחשוב על קטגוריות. קטגוריה הראשונה בטוח זה עד המפגש הראשון, די ברור. סליחה? נכון, עד המפגש השני, רק אנחנו נצטרך להחליט אם אנחנו רוצים לעשות את זה מההתחלה עד המפגש השני, או מהמפגש הראשון למפגש השני. זה גם ניסוי וטעייה, אם אתם רואים שאתם מסתבכים עם אחד, תלכו לשני. לא יודע מה להגיד לכם פה. אוקיי, אז בואו נתחיל א', ב', מפגש ראשון. אז כמובן x ו-y זה טריוויאלי פה. אז בואו נתחיל. במקרה הזה על א'. כלום, אני לא יודע כלום, לא אמרו כלום על הזמנים. מה אני יודע על ב'? 60. הוא עשה 60, אז הזמן שהוא עשה? 60 חלקי y. זה עוזר לי, דומה מאוד לתרגיל הקודם. עכשיו אני יכול כבר יפה, אז אני יודע שהם נפגשו, הם יצאו באותו זמן, נפגשו באותו זמן, אז הוא גם עשה 60 חלקי y, אז הדרך תהיה 60 x חלקי y, מאוד כדאי לי לסמן את זה פה, זה 60 x חלקי y. אם הייתי מסתבך, עוד פעם, זה בסדר, פשוט נדמה לי בתרגילים המונית, פשוט נזרוק משתנה שלישי, זה בסדר גמור, פה לא היה צריך. אוקיי, מפגש שני, בוא נחליט מפגש שני, בוא נחליט מההתחלה או מהמפגש הראשון? בוא נעשה מההתחלה, נראה לי מההתחלה. לא, אבל מאחרי שהסתובבו אתה לא יכול לעשות את זה, כי אין לך זמנים. זה בטוח אתה לא תעשה. אתה כן יכול לעשות או מפה, או ממש מההתחלה, הייתי עושה מההתחלה, אם ניתקע אז נעשה מהמפגש הראשון. אז א', ב', אמירויות x, y. אז בוא נחשוב עכשיו מה אני יודע לגבי א', מה א' עשה עד המפגש השני? אחד, שתיים ועוד שלושים. אני יודע את הדרך שהוא עשה. מה הוא עשה? הוא אמר את הסכום של... הוא עשה רק אחד ועוד שלושים. נכון, סליחה, טעות שלי, נכון. אחד וזה. אחד וכל הדרך. גם הסיפור שלך, נכון. כן, כי אני המשכתי אותו מלמטה, נכון. אוקיי, הוא עשה את זה ואת זה. הדרך פעמיים פחות שלושים. הדרך פעם פחות שלושים. אז הוא עשה את זה ועוד את זה. בוא נכתוב רגע מה זה. מה זה הדבר הזה שיהיה לנו כתוב פה? זה 60x חלקי y ועוד 60. ועוד
פחות 30, נכון. הרי הדרך זה זה ועוד זה. אז אם נוריד ממנה 30 נקבל את זה. אם לא תציירו את זה, אין מצב שתראו את הדברים האלה. רגע, למה עוד 90 פחות 30? זה ועוד זה, זה כל הדרך. זה זה. אבל, אוקיי. אז מזה נוריד 30, אז נקבל את זה. בסדר? כן, כן. אז אני יכול עכשיו לכתוב מה שא' עשה. אז מה אמרנו א' עשה? הוא עשה את כל הדרך, ועוד את הקטע הזה. בואו נכתוב את זה. זה 60x חלקי y, ועוד 60. פחות 30. לא, הוא עשה פעמיים כל הדרך, חלקי y. בסדר, אני הולך לכתוב את זה, לא סיימתי. אז הוא עשה את זה ועוד את זה. כן. ועוד 60 חלקי y כפול x, ועוד, זה 30 אפשר לכתוב. זאת הדרך שהוא עשה. אפשר פה פשוט לכנס את האיברים ולכתוב 60x חלקי y ועוד 30. הוא עשה את זה, ועוד את זה, ועוד את זה. אז זה מה שכתבתי. אפשר להגיד שזה 120 חלקי y ועוד 90? כן. לא, משהו לא מסודר שם. למה? הדרך פעמיים, פחות 30. זה לא מה שכתוב שם. אוקיי. למה פחות 30? כי זה פחות מהמרחק שהוא כמעט הגיע לבית. זה פחות 30. אתה צודק, אבל תסתכל על זה. המספר שלי לפני זה ועוד, זה בסדר, עוד תסתכל. תעשה, אתה אומר זה זה ועוד זה, ועוד זה ועוד זה, פחות זה. זה מה שאתה רוצה לכתוב, נכון? אז המספר שלך צריך להיות 90. זה יוצא פה, אז יוצא פה. כן, זה יוצא פה. 60 ו-30 זה לא כל הדרך. עוד פעם, אני רואה את זה בציור, אני אומר זה זה ועוד זה ועוד זה. אז זה ברמה הכי פשוטה. לא, אני פשוט דמיינתי שה-60x חלקי y זה כל הדרך. לא, בגלל זה כתבתי את זה, זה רק פה. בסדר? אתה רוצה לכתוב פה בצד אותם, הדרך זה 60x חלקי y ועוד 60, זאת הדרך. טוב את זה עוד פעם. א' עשה את הדרך ועוד את הדבר הזה. אז אני מעתיק, הדרך זה 60x חלקי y ועוד 60, ועוד את הדבר הזה, שזה עוד פעם 60x חלקי y ועוד 30. מה עשה y? y זה... הוא עשה את הדרך ועוד 30. יפה, אז הוא עשה 60x חלקי y ועוד 60 ועוד 30. טוב, פה אני יודע איך למלא אותם, אני עושה ככה כי זה סתם יקרב לי את הטבלה, זה פשוט זה חלקי זה וזה זה חלקי זה. עכשיו אני צריך משוואה. מה תהיה המשוואה שלי, ויש פה רק משוואה אחת שאפשר לעשות, ושימו לב, זה נורא מעניין, זה משוואה אחת עם שני נעלמים. כנראה התגור. הזמנים שלהם שווים. כן, נו. אין עוד משהו אחר. מה רצית להגיד? אתה מחבר את הדרך של א' עם א' וב'. זה לא טוב. למה? כבר אני יכול להגיד. זה כאילו לפעמה. לא, זה לא טוב מהבחינה הזאת שאתה יוצר משוואה ממקום שאתה יצאת ממנו. אתה יכול לייצר משוואה על משהו אחר. אם אני אתחיל לעשות משוואה על הדרכים, אתה תקבל 0 שווה 0, נכון? בדיוק. אתה לא יכול לעשות פה משוואה על הדרכים, אתה יכול לעשות פה משוואה רק על הזמנים. אם יהיה לך נתון חיצוני שיגידו, הדרך היא 80, אז תעשה זה ועוד זה שווה 80. אבל אתה לא יכול מאותו דבר ללכת לאותו דבר. זה כמו שאני אגיד לך y שווה x ועוד 1, אז אתה תגיד לי, אוקיי, אז x שווה y פחות 1, אז מעולה, אז אני אציב את ה-x פה. זה תקבל 0 שווה 0, אוקיי? זה כאילו מה שאתה מדבר. בסדר. אז ברור שהזמנים שווים. למה הזמנים שווים? כי הם יצאו באותו זמן, ומן הסתם נפגשו באותו זמן. ויש פה גם רעיון מאוד מאוד יפה שחוזר על עצמו. בואו נכתוב את המשוואה הזאת. זה לעשות את זה חלקי x שווה לזה חלקי y, רק בואו נכתוב את זה לכאן. זה כבר איזה משהו. כשאני יוצא את זה חלקי x, פשוט ה-x פה יצטמצם, ואיפה ש... זה... חלקי x, אז אני כותב. 60 חלקי y ועוד 60 חלקי x ועוד 60 חלקי y ועוד 30 חלקי x. הייתי צריך לכנס את זה, לא משנה. אותו הדבר, עכשיו פה אני מחלק ב... y. אוקיי, 60x חלקי y בריבוע ועוד 60 חלקי y ועוד 30 חלקי y. מה המשוואה השנייה? אין משוואה שנייה. מה? אין משוואה שנייה. אז מה צריך למצוא? לא יודע, צריך למצוא, השאלה הייתה למצוא את הדרך.
עכשיו, גם פה נסתכל, זה תמון כנראה זה משהו מסתדר פה, אבל... יכול לבוא איזה x חלקי y. יפה, מה שמעניין אותי זה לא x או y, מעניין אותי זה. כי אם יהיה לי x חלקי y, התרגיל הזה פתור. אז גם להיות מודע לזה, והרבה שוב בבגרויות אוהבים את הדברים האלה, לא תמיד שתי משוואות בשני נעלמים. אני אחזור עוד פעם על המשוואה. איך הגעת למשוואה שוב? מה עשית בסוף? עשיתי זה שווה לזה. זה לקחת את זה לחלק ב-X, שווה לזה לחלק ב-Y. אוקיי, בואו ננסה לפתור את זה. קודם כל, בואו ניכנס פה קצת איברים. אז יש לך 120 חלקי Y ועוד 90 חלקי X. אוקיי, רגע, אז 120 חלקי Y ועוד 90 חלקי X שווה 60X חלקי Y בריבוע ועוד 90 חלקי Y. 90 חלקי Y גם עוד אפשר לשחק קצת. אז זה 30 חלקי Y ועוד 90 חלקי X שווה 60X חלקי Y בריבוע. ובינתיים אני משחק עד הקטע המעניין, אני מצמצם ב-30, שיהיה עוד יותר נעים. אז 1 חלקי Y ועוד 3 חלקי X, צמצמתי ב-30, נכון? 2X חלקי Y בריבוע. אוקיי. אוקיי, עכשיו, זה יעבוד מכאן ומכאן, זה לא משנה איך תעשו את זה. אם אתם חדורי מטרה, אז זה יעבוד לכם רק יותר מהר. אם אני חדור מטרה, אני כבר יודע לאן אני לוקח את התרגיל הזה. אני לוקח את התרגיל הזה שאני רוצה לקבל x חלקי y או y חלקי x. אז יפה, אז מי שלא חדור מטרה ולא רואה את זה, יעשה מכנה משותף, זה גם בסוף יסתדר לו. מי שחדור מטרה יבין שמספיק להכפיל את התרגיל הזה רק ב-y. למה? כי אם אני אכפיל פה ב-y, פה יישאר לי x חלקי y. פה יהיה לי y חלקי x, שאנחנו כבר זוכרים את ה-t הזה, ופה זה יצטמצם, זה ממש טוב. מי שרואה את זה כופל רק ב-y, מי שלא רואה, בוא רגע נעשה מכנה משותף רק שלטובת אלה שלא היו רואים את זה. מכנה משותף זה xy בריבוע. אז נקבל מהראשון xy, כי y אחד כבר יש, ועוד מהשני נקבל y בריבוע, שווה... לא, 3y בריבוע. 3, סליחה. שווה... 2x בריבוע. 2x בריבוע. עכשיו אנחנו נעשה את התהליך הזה. זה משוואה, נורא מזכיר את הטריגו, מה שדיברתי איתכם פעם על משוואה הומוגנית, להגיע לטנגנסים, אם אתם זוכרים. אני לא רוצה פה טנגנסים, אבל אני רוצה להגיע ל-x חלקי y. אז במה אני אחלק את המשוואה הזאת? ב-y בריבוע. אז יהיה לי פה x חלקי y ועוד 3 שווה 2x חלקי y בריבוע. זוכרים שעשינו עם הסינוס, סינוס חלקי קוסינוס, סינוס בריבוע, זה נורא נורא דומה.